יופי. כן, אז באמת אני חושבת שללמוד טניה בימים האלה זה הדבר הכי מתבקש והכי נכון, לחזק את עצמנו בדברים רוחניים, להתחזק, זה דבר שעושה טוב בעולם ועושה טוב לנו. אז אנחנו נתחיל, אנחנו היום נלמד את פרק ה', והאמת שאנחנו לומדים כל הימים האלה, כל השבועות האחרונים שלמדנו, אנחנו לומדים על הנפש האלוקית, כן? מי שהיא מתגעגעת לנפש הבהמית שלה, אז משבוע הבא כבר נחזור לנפש הבהמית, אבל באמת נורא מעניין שהתניה פותחת ב... מצחיקה אותי, אני. התניה פותחת בנפש האלוקית, וזה אומר שזה הקיום האמיתי שלנו, כן? כשאנחנו חושבים מי אנחנו באמת, אז נכון שאנחנו מרגישים את הנפש הבהמית, שאנחנו תמיד רעבים ותמיד עייפים ותמיד מוכנים לחופשה ברגע זה, אבל האמת, האמת, האמת הפנימית שלנו זה הנפש האלוקית. ולכן פותח התניא בנפש האלוקית, כי זאת האמת הפנימית והאמיתית של כל יהודי. אז באמת בפרק א' התחלנו, דיברנו קצת על מי זה הבינוני ומי זה הצדיק, ואחרי זה דיברנו קצת על הנפש הבהמית, בכל זאת על ארבעת היסודות. פרק ב', אם אתם זוכרו, דיברנו על הצ'יפ המוזהב שנמצא בתוכנו, על הנפש האלוקית שמחברת אותנו תמידית לקדוש ברוך הוא, והקשר כמו אבא על הבן שלו, והקשר שלנו לצדיקים. אחרי זה בפרק ג', דיברנו על המפה, על מבנה הנפש, להבין איך אנחנו בנויים, שיש שכל ושיש רגש, שהכל זה בשכל, שתמיד הכל זה מודעות, אם אנחנו נשנה את המודעות שלנו, אז גם הרגשות שלנו משתנים. ויש לנו שליטה על מה נרגיש ומה נחשוב, הכל בר שינוי. ושוב, אם אנחנו חיים הנפש האלוקית, אנחנו חיים את האמת האמיתית והפנימית שלנו. מי שהצטרפה עכשיו, אנחנו עושים חזרה קצרה. זה פרק ד', בפרק ד', זה פרק ג', בפרק ד', דיברנו על הסמלה הכי אלוקית שלי. זאת אומרת, שיש לנו את הפנימיות שלנו, את השכל ואת הרגש, אבל יש גם מה שאני מלבישה את עצמי. ואם אני מקיימת מצוות ולומדת תורה, אני מלבישה את עצמי בלבוש אלוקי. ואמרנו שלפעמים הסמלה שלי היא בדרגה יותר גבוהה ממני, כי אני לובשת משהו שהוא אלוקי, הוא לא שלי. האמת הפנימית האמיתית שלי בפנים, זה נכון שיש לי נפש אלוקית, אבל לא תמיד אני מרגישה אותה, ולא תמיד אני רואה אותה, ולא תמיד אני מצליחה לחבר אותה לקדוש ברוך הוא, אבל הלבושים, כשאני מקיימת מצווה, לומדת תורה, אני מחוברת לקדוש ברוך הוא ב-100%. אז הלבושים שהלבשתי את עצמי, הם בדרגה יותר גבוהה מהנפש שלי בעצמי. והיום אנחנו מגיעים לפרק ה', זה הפרק האחרון לעת עתה, שמדבר בנפש האלוקית, עוד נחזור אליה, אבל... כן, לקראת פרידה, אולי עוד תתגעגעו אליה בהמשך. אז היום אנחנו נלמד בעצם על המעלה של לימוד התורה. ובשביל זה נקדים כבר, קודם כל אני אשאל אתכם, מי שנמצאת כאן, מה יותר גבוה ממה? נראה לי לדעתי שאלנו את זה בהתחלת הפרק הקודם, אבל מה יותר גבוה ממה? האם כשאני מקיימת מצוות או כשאני לומדת תורה? מה אתם אומרות? בואו נשמע אתכם. כן, מה יותר גבוה ממה? ללמוד תורה או לקיים מצוות? לקיים מצוות. למה דבורה? קודם כל עכשיו שמעתי את השיעור הגאולה, בנושא הגאולה זה בדיוק הנושא. Okay. אז בגלל זה אני צוחקת. לא, כאילו, לכל דבר יש את הפן שלו, כן? לקיים מצוות זה אתה צריך את זה, אתה מתקרב להשם. וכשאתה לומד תורה, אתה כאילו זה בצד הרוחני, אתה כאילו מקרב את השם, אתה כאילו מקרב את השם אליך, אבל אתה לא מתקרב להשם. יפה. אוקיי. זה מאוד יפה מה שאת אומרת, כי באמת על ידי המצוות אנחנו מבררים את העולם, אנחנו תופסים את הקדוש ברוך הוא ככה, כמו שהוא. הוא משהו מבחוץ, הוא לא מתלבש בתוכנו. כן? אבל השאלה, כבר אני אגיד לך דבורה, שהכל נכון, כן? יש פרקים בתניא שמדברים על מעלת המעשה, ויש פרקים בתניא שמדברים על מעלת התורה,
במקרה נפלת פעם על הפרק שמדבר דווקא על מעלת לימוד התורה. אבל שוב, מה שדבורה אומרת זה נכון, המעשים בפועל משנים את העולם, והתורה היא לפעמים משנה רק אותי, כן? את הנפש הפנימית שלי. מה אתם אומרות עוד? עוד תובנות. מה יותר גבוה ממה? המעשה או הלימוד תורה? זאת אומרת, הקיום המצוות או לימוד התורה? מה אתם אומרות? עוד רעיון? דעתי המעשה, כי תמיד אומרים שאתה לומד, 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 אבל בסוף אתה צריך לעשות, ליישם את זה כביכול. אז המעשה כן. הוא גובר, זה מה שאני יודעת לפחות. מקסים, אז יפה מה שאת אומרת, באמת, המעשה הוא זה שמשנה בפועל, דיברנו על זה קצת פעם שעברה, בעל יכול להגיד לאשתו מיליון פעם אני אוהב אותך, היא ביקשה ממנו פעם אחת שיבוא מוקדם העבודה, הוא לא הגיע, אז היא תגיד לו אוהב אוהב, אבל בבקשה, אנחנו רוצים לראות מעשה בפועל, אני רוצה לראות מעשים, תוצאות, כן? אני הייתי אומרת, אני רוצה גם להוסיף, שאחרי המעשים נמשכים הלבבות, כלומר כשאנחנו עושים את המעשה, בסופו של דבר אנחנו גם מגיעים להבנה שמאיפה המצוות האלה מגיעות, מה המשמעות שלהם, ואז אנחנו מחברים את זה ביחד. כלומר, השלמות היא כמובן שזה המעשה פלוס ההבנה, התורה. זה השלמות, אבל קודם כל המצוות. יש הרבה פעמים שאנחנו עושים מצוות ואנחנו לא מבינים את המשמעות שלהם, או לא אוהבים לעשות אותם, אבל אנחנו מקיימים אותם, ותוך כדי אנחנו נמשכים אחרי זה. כן, יפה. אז אני חושבת ששוב, לא סתם זה שיעור לנשים, נראה לי נשים תמיד יותר קשורות לעניין של המעשה בפועל. כאילו, תדבר, תדבר, אבל בוא נראה מה עושים בפועל, מה עושים תכלס. כן, כי כולנו יודעים שהמעשה זה מה שבסופו של דבר קובע, וכמו שאמרה לנו תמר, אחרי המעשים נמשכים הלבבות. אבל עם כל מה שאתם אומרות בפרק הזה, אדמור הזקן רוצה להראות, שדווקא לימוד התורה הוא יותר גבוה מהמעשה, ותכף נבין למה, והאמת שכבר אני אקפוץ לסוף של הפרק, למשל מאוד יפה שכשאני למדתי במכון אלטה, נתן לנו הרב אורנשטיין עליו השלום, והוא אמר נורא יפה, הוא אמר פעם הייתי בהתוועדות, והוא אומר, הייתי רוצה כל כך רק להיות חתיכת במבה בהתוועדות הזאת. למה? כי הבמבה הזאת, נכנסת לגוף שלי, נכנסת לגוף של השומעים. הדברי תורה שאני מדבר, לא בטוח שהם ייכנסו, כן? לפעמים מרחפים, חושבים על דברים אחרים, לא תמיד נכנס. אבל הבמבה חודרת לגוף, היא נהיית חלק ממני. וזה מה שאדמור הזקן אומר כאן בפרק הזה, שהתורה, כשאני לומד אותה, היא נהיית חלק ממני, היא ממש ממש בתוכי. ותכף נראה לא רק שהיא בתוכי, אלא אני בתוכה. כן, כמו שכתבתי בהתחלה, משחקים תופסת, מי תופסת מי, כי זה משהו הדדי כזה, אני לומד את התורה, התורה מקיפה אותי, זה איזושהי פעולה הדדית, כן, כשאני מקיימת מצווה, כשאני בוררת אורז, כשאני מדליקה נרות שבת, נגיד נרות שבת מרגישים יותר, זה קצת יותר רוחני, אבל הנה התקשרה אליי היום קלה, התחרפנה, מסכנה, יום לפני החתונה, עשתה בדיקה, פתאום גילתה זה, גילתה זה, ואני חושבת לעצמי, איך, מאיפה היא לוקחת את האומץ והרצון, כן, מקסים, בתורתך בתוך מאי, זה בדיוק הפסוק שמופיע בפרק הזה, חנה. אז מאיפה קלה לוקחת את האומץ הזה, כן, קלה לא שומרת תורה ומצוות, אבל חשוב לה, היא ראתה כתם, והיא רוצה עכשיו לשאול את הרב, והיא רוצה להבין, והיא רוצה לעשות בדיוק כמו שצריך, כן? אז לפעמים המעשה הוא מאוד חזק ועוצמתי, אבל אתה לא מרגיש אותו, אתה לא מרגיש באותו רגע שהתחברת לקדוש ברוך הוא. אומרים לך, אנחנו יודעים לפי התניה, שהתחברת לקדוש ברוך הוא. אבל אם היית באיזשהו שיעור, שהרגשת, זה התיישב לי, באמת הבנתי, מה רוצים להגיד לי פה, באמת זה מתיישב לי על הלב, אז ההרגשה היא מדהימה, ההרגשה של החיבור, וההתאחדות עם הקדוש ברוך הוא, היא הרבה יותר גבוהה. אז שוב, כל מה שאתה אמרתם, נשים, יחי הנשים שקשורות ומחוברות לעולם המעשה, באמת, בסופו של דבר, מה שהרבי דורש מאיתנו, זה 80% מהיום נהיה בעשייה, ולהחדיר אלוקות לתוך העולם. אבל פה בפרק הזה אנחנו נראה דווקא על המעלה שבלימוד התורה,
כי הוא באמת חודר בי בפנימיות, הוא נהיה חלק ממני, אני מרגישה מאוחדת עם הקדוש ברוך הוא, אני מרגישה מאוחדת עם התורה. לכן הרבי דרך אגב אמר גם לנשים בדור שלנו ללמוד תורה, כי ברגע שלומדים תורה, זה משפיע על הכל. ברגע שאישה לומדת תורה, היא מרגישה שהיא אוהבת את הקדוש ברוך הוא, שהיא רוצה לקיים מצוות, שזה טעים לה, שהיא נהנית מזה, אז גם הילדים בבית נהיית אווירה נעימה, אווירה טובה, כן, הם רוצים להיות, כל בני הבית רוצים להיות חלק מזה. אז הרבי ממש אמר, חשוב לנשים ללמוד תורה, כי ברגע שאישה לומדת תורה, או כל בן אדם לומד תורה, הוא מרגיש מחובר ומאוחד עם התורה, ואז יש לו חשק לקיים מצוות, כן? זה לא רק לימוד כדי לדעת בדיוק מה צריך לעשות, כן? זה לימוד שהוא מחבר את הנפש וגורם לי להרגיש קרובה לקדוש ברוך הוא, קשורה לקדוש ברוך הוא, גורם לי להרגיש שאני רוצה לקיים מצוות, כמו שאנחנו אומרים, מצווה מלשון צוותא וחיבור, אז פה זה הלימוד הזה, כן? כי הלימוד הוא גורם לי להיות קרובה לקדוש ברוך הוא. ועכשיו אני רוצה קצת להסביר את העניין של התפיסה, של התופסת שדיברתי עליה, ואז ניכנס קצת, נראה את הדברים בפנים. כשאני מחזיקה חתיכת עוגה, כן? אז אני מחזיקה חתיכת עוגה. העוגה יכולה להחזיק אותי, כן? אפשר להגיד שאחרי כמה שנים, אז גם העוגה נהיית חלק ממני ותופסת אותי חזק. אבל סתם ככה בפירוש הפשוט, כשאני מחזיקה משהו, המשהו הזה לא יכול להחזיק אותי. כן? אני מחזיקה את הפלאפון, אני מחזיקה את הפלאפון, הפלאפון לא מחזיק אותי, אבל בלימוד תורה זה משהו אחר. כשאני לומדת תורה, כשאני לומדת איזשהו רעיון מאוד מאוד יפה בתניה, אז אני תופסת את הרעיון הזה, אני מקיפה את הרעיון הזה. עכשיו, אני לא יודעת אם הרגשתם את זה פעם, אבל אני יכולה להגיד לכם שהיום כל היום התרוצצתי, ממש פה, ממש ברקע פתאום, היום כל היום התרוצצתי כי היה לי איזשהו פצע באצבע. ואני יכולה להבטיח, כן, כל היום חשבתי על זה ודאגתי מזה, והלכתי לרופא הזה והפנותי לכירורג, סיפורים, כן? אני יכולה להבטיח לכם עכשיו שאני מדברת איתכם, אני מספרת לכם על זה, אבל ברגע שלומדים שיעור תניה, או מלמדים שיעור תניה, אז שוכחים מזה. למה? כי לא רק שאני תופסת איזשהו רעיון יפה בתניה, אלא התניה תופס אותי. אני מרגישה חלק מהלימוד הזה, אני, כאילו, זה תפס אותי, זה ממלא לי את הלב, זה ממלא לי את המחשבות, וכשאני לומד את תניה, אני לא חושבת על שום דבר אחר. אז זאת הכוונה, זה משהו מאוד רוחני, קצת קשה לתפוס את זה, אבל אפשר להבין את זה, מרגישים את זה. שוב, אני לומדת משהו, כן, ניתן עוד דוגמה, איזשהו רעיון יפה בתניה, אני יודעת מה, אני למדתי שיש לי נפש בהמית, ואני יכולה להגביר, כן, אני כותבת לנו, החש בראשו יעסוק בתורה, בדיוק מהסיבה הזאת. לפעמים אנחנו מרגישות את זה, אין לי כוח ללכת לשיעור תורה, אני צריכה להתאמץ, אני צריכה להתלבש, כל הכבוד לאן יש פתחה מצלמה, אבל בזום אפשר גם ללבוש פיג'אמה, כן, ואפילו לא לצאת מהבית, אבל אני צריכה להתאמץ, אני צריכה להתלבש, אני צריכה, כן, לעשות הרבה הרבה פעולות, כן, אבל ברגע שהגעתי לשיעור תורה, פגשתי חברות, לא יודעת מה, אבל הכל חלק מהשיעור תורה הזה, אז האווירה נהיית אחרת, פתאום אני לא דואגת מכל מיני דברים שהיו לי לפני כן. סיפרתי לכם המון פעמים, אני גרה ביישוב לא דתי, ומדי פעם אני עושה ערבי נשים, וכשנשים מתקבצות ביחד, תמיד הן אומרות, וואו, איזה אווירה, איזה מיוחד, איזה אחדות, ואני אומרת להם, ככה זה בקדושה, כשנשים מתאחדות ביחד לעניינים של קדושה, אז נהיית אווירה. אז שוב, לא רק שאני זוכרת מה שהמרצה אמרה בשיעור, אלא שהדברים בעצמם תפסו אותי. כן, אני מרגישה חלק מהתורה הזאת, אני לא חושבת על דברים אחרים, אני מרגישה בתוך העניין. וזה כמו שאמרתי קודם, העניין של התפיסה. שכשאני תופסת חתיכת עוגה, אני תופסת אותה, עוגה לא תופסת אותי, אבל כשאני לומדת משהו רוחני בתורה ומצוות, אז אני למדתי את הדבר, זה נהיה חלק ממני, אני תפסתי אותו, אבל הוא גם תפס אותי. הוא תפס אותי ברמות שעכשיו אני לא חושב על שום דבר אחר. הייתם פעם בשיעור מתמטיקה, בשיעור פיזיקה? אני זוכרת את עצמי תלמידה, תמיד שנאתי פיזיקה,
לא יכולתי לסבול את זה, הדקות לא זזו. וכל רגע ניסיתי לצייר, לחשוב על דברים אחרים, אבל הזמן לא זז. טוב, בסדר, אני לא אומרת, יש תלמידים שככה מרגישים גם בשיעורי תורה, אבל בגלל זה כתוב שאדם צריך ללמוד תורה במקום שליבו חפץ, כן? כשהוא מרגיש מחובר לעניין. למה? כי כשאתה לומד תורה, משהו אלוקי, וגם הלב שלך מתחבר לעניין, אז יהיה, כמו שאמרנו קודם, את התופסת ההדדית הזאת. שאתה תופס את התורה, והתורה גם תופסת אותך. אז באמת עכשיו דיברנו בעל פה, אני רוצה שגם נראה את הדברים בתוך התניה. ירדה. כן. אוקיי. ולתוספת ביאור באר היטב, לשון תפיסה שאמר אליהו, לית מחשבה תפיסה בך חולי. כן, מי שמתפלל את מנחה בנוסח חב"ד לפני שבת, אז יש נוסח שלם שכזה נקרא פתח אליהו. כל מיני דברים שאמר אליהו הנביא, כל מיני דברים מהקבלה, ואליהו הנביא שם אומר שהמחשבה של הבן אדם לא יכולה לתפוס את הקדוש ברוך הוא. עכשיו, אנחנו רגילות כבר בעברית של ימינו שלהבין מה שזה נקרא לתפוס, אבל בתניה הוא צריך להסביר את העניין הזה, למה זה נקרא תפיסה, כן? אז זה קצת מה שהסברנו קודם, אבל נראה את זה בפנים. הנה כל שכל, כן, שימו לב, המורות ללשון פה היו נהנות, שכל משכיל, משיג בשכלו מושכל, כן? הנה כל שכל, כשמשכיל ומשיג בשכלו איזה מושכל, הרי השכל תופס את המושכל ומקיפו בשכלו, והמושכל נתפס ומוקף ומלובש בתוך השכל שהשיגו והשכילו. כן? אז כשאני לומדת משהו יפה בתניה, כן? אני לומדת כמה שהראש שלי יכול לייצר אהבת השם והרגע שמושפע מזה, ואני כל היום מסתובבת עם וואו גדול בתוך הלב. אז זה אומר שהשכל שלי תפס את הרעיון הזה, והרעיון האלוקי הזה עכשיו גם מלובש בשכל שלי, כן? שוב, כמו להגיד, אני לבשתי סמלה, והסמלה הלבישה אותי, כן? זה אותו דבר, רק מכיוונים אחרים. וגם השכל מלובש במושכל בשעה שמשיגו ותופסו בשכלו, כן? כמו שאמרנו קודם, לא רק שאני תופסת את הרעיון הזה בתניה, אלא שהרעיון תפס אותי. לא רק שאני לומדת ומבינה, אלא עכשיו אני כאילו שורה בתוך מי התניה. התניה תפס אותי. סליחה, זה מושב פה, יש פה מסעיות וטרקטורים. כן, אז כמו שאמרנו קודם, אני תפסתי את העניין, והעניין תפס אותי. דרך משל, כשאדם מבין ומשיג איזו הלכה, במשנה או בגמרא, לאשורה, על בוריה, הרי שכלו תופס ומקיף אותה. כן, זה לא סתם שהייתי בשיעור, ובמה שנקרא הנשמה שומעת, כן, אתם מכירים את זה, כשמישהו נרדם, אז אומרים שמישהו נרדם בשיעור, אז אומרים, הוא לא שומע, הנשמה שומעת. אז זה דרגה מסוימת בלימוד תורה, אבל מן הסתם שאחרי זה הוא כבר לא יזכור על מה דיברו בשיעור, כן, השכל שלו לא תפס את העניין. כן, בוא נאמר שאולי העניין קצת תפס אותו לכמה שניות, אבל כן, פה הוא מדבר על לימוד כשאני מבין ומשכיל, כן? אני מתאמץ להבין הלכה במשנה ובגמרא, כן? הרי שכלו תופס ומקיף אותה. אני מבין את זה בשכל, רק אז אני יכול לתפוס את זה. וגם שכלו מלובש בה באותה שעה. אז שוב, ההלכה הזו תופסת אותו למשך הזמן שהוא למד. והנה הלכה זו היא חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא. כן, אני יכולה ללמוד הלכה שנראית מה זה פשוטה, שאם יש בור בחצר ובן אדם הלך בבור, אז מי השם כאן? הבן אדם שלא גדר את הבור, כן? עכשיו אני מדברת איתכם על זה, זה נראה כאילו אני יכולה ללמוד עכשיו משפטים באוניברסיטה ולדבר על דיני נזקים, מה אלוקי פה? אין פה שום דבר אלוקי. אז אומר לנו אדמור הזקן, אפילו שאתה לומד הלכה, שהיא ממש כאילו יומיומית ופשוטה, וכאילו היו כותבים את ההלכה הזאת גם אם לא היה הקדוש ברוך הוא, אפילו כשאני לומד הלכה כזאת, זה חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא. תדעו לכם שכשלומדים תורה ממקום כזה,
זה הרגשה אחרת לגמרי. אני זוכרת שהיינו לומדים גמרא, כן, בתור כבר בתיכון, הייתי לומדת גמרא, היינו בית ספר כזה, מגישה קצת פמיניסטית, עשינו בגרות בגמרא, ואני זוכרת את עצמנו שואלים, מה הם כל הזמן מדיינים ומתפלפלים, שיגידו לנו תכלס, מה עושים בסוף? מה אכפת לי? הוא אמר ככה, הוא חושב ככה, מה צריך את כל הפלפולים האלה? כשלומדים תניה, כל ההסתכלות נהיית שונה לגמרי, כל ההתחברות לקדוש ברוך הוא נהיית שונה לגמרי. אתה אומר לעצמך, למה אני לומד את ההלכה הזאת של מי שפותח בור? כי הקדוש ברוך הוא נמצא שם, בתוך הבור הזה הקדוש ברוך הוא שם. כן? ומי אחראי ומי לא אחראי, זה הכל מילים אלוקיות, זה הכל החוכמה והרצון של הקדוש ברוך הוא. ולא סתם, אלא אם יש ויכוח בין שני האנשים, כן? אתם יודעים שוויכוחים בגמרא זה תמיד ראובן ושמעון. אז כתוב לנו ככה, שאלה ברצונו, כן? הקדוש ברוך הוא רצה, שכשיתאון ראובן כך וכך דרך משל, ושמעון כך וכך, יהיה הפסק ביניהם כך וכך. כן? מה כתוב לנו בגמרא? כתוב, אם ראובן בא ואומר, האדמה הזאת, השטח הזה שלי, ושמעון טוען, לא, השטח הזה שלי. זה דברים אלוקיים. זה שראובן אומר ככה, זה אלוקי. זה ששמעון אומר ככה, זה אלוקי. זה שהפסק הלכה הוא ככה וככה, זה אלוקי. זה לא כמו ללמוד משפטים באוניברסיטה, זה ללמוד את דבר השם, את רצונו ואת חוכמתו, וצריך ללמוד את זה בתניה, כי אני לא יודעת אם אתם זוכרות, דיברנו בשיעורים הראשונים, ששום דבר לא בא בדרך ממילא. אם אני לא אזכור כל הזמן שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה, אז אני לא אלמד ככה תורה, כן? תהיה סכנה שאני אשכח את נותן התורה. שוב, אני אומרת לכם את זה מיליון פעם, כי אני באה ממקומות שלמדנו המון תורה. למדתי בכל מיני בתי מדרש מאוד פמיניסטיים, ותמיד הייתה חסרה הנקודה, החיבור הפנימי הזה. ופה בתניה כתוב כל הזמן לא לשכוח את החיבור הפנימי הזה. שאפילו כשיש ויכוח שלכאורה נראה שולי ולא קשור לכלום, תדעו לכם שזה אלוקי, כל מילה שכתובה פה היא אלוקית. ואף אם לא היה ולא יהיה הדבר הזה לעולם, לבוא למשפט על טענות ותביעות אלו, מכל מקום, מאחר שכך עלה, ברצונו וחוכמתו של הקדוש ברוך הוא, שאם יטעון זה כך וזה כך יהיה הפסק כך, הרי כשאדם יודע ומשיג בשכלו פסק זה, כהלכה ארוכה במשנה או גמרא או פוסקים, הרי זה משיג ותופס ומקיף בשכלו רצונו וחוכמתו של הקדוש ברוך הוא, דלית מחשבה תפיסה בי. כן, נעצור פה רגע. אז שוב, כמו שאמרתי קודם, אתה לומד הלכה שהיא נראית עזויה, לא קשורה למציאות, כן? אני יודעת מה, אם בן אדם בשבת הלך פה, נפל שם, אני לא יודעת שוב אם התקדם בזה, אבל בתור מישהי שקצת למדה גמרא, ממש באמת קצת, נראה לי סיפרתי לכם פעם, אני זוכרת שהייתי יוצאת לשידוחים, אז הבחורים היו נלחצים מזה שאני מורה לגמרא, והיו מתחילים לשאול אותי כל מיני שאלות בגמרא, ואני זוכרת שכבר אז, כאילו, אמנם שוב אהבתי ללמוד, וזה באמת שלא הייתי כזאת למדנית גדולה, אבל אני זוכרת שאמרתי, אני רוצה להקים בית עם בחור, שנדבר על לא יודעת מה, מתי צריך לקחת את הילדים, וזה לא עכשיו להתפלפל בגמרא, זה דברים לא יודעת מה, נשאיר את זה לזמנים אחרים. אז למה סיפרתי את זה? לא זוכרת, אבל... באמת, לפעמים ההסתכלות היא שהגמרה זה איזשהו פלפול, כאילו חסר טעם, חסר תוחלת, ולמה מדברים על כל מיני פרטים שיכול להיות שבחיים הם לא יקרו. כאן אומר לנו אדמור הזקן, כל הפרטים האלה שלא יקרו, זה חוכמתו וזה רצונו של הקדוש ברוך הוא. קצת תתבטל, קצת תשים את עצמך בצד, תתחבר לקדוש ברוך הוא, בצורה חזקה, בצורה עוצמתית. איך? אבל על ידי שהשכל שלך יבין, כן? אומנם זה יכול להיות מקרה שלא יקרה אף פעם, אבל צריך שאתה תבין את זה, שזה יתיישב לך בשכל. אוקיי, אז שום מחשבה לא יכולה לתפוס את הקדוש ברוך הוא, ולא ברצונו וחוכמתו, כי אם בהתלבשותם בהלכות הארוכות לפנינו, הקדוש ברוך הוא עשה לנו טובה, הוא נתן לנו את כל ההלכות האלה, את כל הדברים האלה, שלפעמים אנחנו לא מבינים, אבל זה שמה נמצא הקדוש ברוך הוא. כן? בעלי נתן לי דוגמה,
הוא אמר שזה כמו האדריכל שמתכנן את הבית, כן? אז עכשיו מה יותר גבוה? להבין את התוכניות איך הבית הולך להיראות, או להיות הבנאי שזוכה לשים את הלבנים ולבנות את הבית. אז זה בדיוק ההבדל בין לימוד התורה לבין קיום המצוות. בלימוד התורה אתה מתאחד עם האדריכל, אתה מבין את התוכנית האלוקית שעומדת מאחורי כל הבניין הזה, כן? התוכנית האלוקית שעומדת מאחורי העולם. אבל כשאתה שם את הלבנה, אז אתה עושה מעשים שמחברים אותך לקדוש ברוך הוא. אז שוב, לבד אנחנו לא יכולים להבין את החוכמה של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו לא יכולים להבין את הרצון שלו. אבל הקדוש ברוך הוא עשה לנו טובה, נתן לנו את התורה, נתן לנו את הפרטים הקטנים, כדי שנוכל להתחבר ולהתאחד איתו. וגם שכלו מלובש בהם, והוא ייחוד נפלא שאין ייחוד כמוהו, ולא כערכו נמצא כלל בגשמיות, להיות לאחדים ומיוחדים ממש מכל צד ופינה. כן? אז שבוע שעבר דיברנו על זה, שאתה כאילו לבוש בלבושים אלוקיים. זוכרו, דיברנו על הלבוש של הקורונה, שאתה לגמרי מוגן מכל כיוון, ודיברנו שאתה כאילו עטוף על ידי הקדוש, פרוגים שהמלך מחבק אותך, זו דרגה אחת. פה אנחנו על דרגה הרבה יותר נעלית מזה, שהדברים האלוקיים חודרים בך בפנימיות. כמו אמרנו, כמו הבמבה בהתוועדות, האוכל שאתה אוכל נהיה חלק ממך. לא רק בגד ולבוש שאתה לובש מבחוץ, אלא ממש משהו שנהיה חלק ממך. וזאת מעלה יתרה גדולה ונפלאה לאין קץ, אשר במצוות ידיעת התורה והשגתה על כל המצוות מעשיות. כן? שוב, מי שבדיכאון פה שהתורה היא יותר מהמצוות, אז יש גם פרקים שכתוב ההפך, השאלה מאיזה צד מסתכלים, אבל מצד הנפש שלנו, החיבור לקדוש, כשאני לומדת תורה, החיבור הוא הרבה יותר גדול. כן, אוקיי. אז אמרנו שזה מעלה של לימוד התורה על כל המצוות מעשיות, ואפילו על מצוות התלויות בדיבור, ואפילו על מצוות תלמוד תורה שבדיבור, כן? שימו לב איזה הבדל יש בו. לפעמים אני לומדת תורה, אני מדברת, אני אומרת את המילים של התורה, כן? אני בעצם מקיימת מצווה, אבל מה יותר גדול? להגיד מילים של תורה, או ללמוד משהו ולהבין אותו? פה אומרים לנו שללמוד משהו ולהבין אותו בשכל, הוא הרבה יותר נעלה מאשר רק להגיד את המילים. כי להגיד את המילים זה לקיים מצווה. גם אם לא הבנת כלום, אמרת מילים של תורה, עשית מצווה מאוד גדולה, התחברת לקדוש ברוך הוא. או אפילו להתפלל, או אפילו להגיד ברכות. יש מעלה יותר גדולה בלימוד התורה כשאתה מבין, מאשר כשאתה עושה. אוקיי. כי על ידי כל המצוות שבדיבור ומעשה, הקדוש ברוך הוא מלביש את הנפש ומקיפה אור השם מראשה ועד רגלה. כמו שאמרנו, לבושים, כאילו שאני לובשת סמלה. ובידיעת התורה, מלבד שהשכל מלובש בחוכמת השם, הנה גם חוכמת השם בקרבו. אז אמרנו קודם, זה לא רק סמלה, זה גם במבה וקורסון ורוגלך. זה לא רק משהו שהוא מבחוץ לי, שהוא אמנם מקיף אותי ונותן לי תחושה אלוקית ותחושה חמימה ותחושה מוגנת, אבל הוא לא חודר בתוכי. כשאני מקיימת מצווה, אני לא מרגישה את החיבור וההתאחדות עם הקדוש ברוך הוא, כמו כשאני לומדת תורה ומבינה ויש לי מזה תענוג. לכן שוב, כמו שאמרנו קודם, צריך ללמוד תורה במקום שנותן לי תענוג. לא להגיד, הלכתי לשיעור תורה, סימנתי וי. כן? וי זה לא מספיק במקרה הזה. צריך שהשכל והרגש וכולך תהיה בתוך זה. כי רק ככה, כמו שאמרנו קודם, אני תופסת את התורה, והתורה תופסת אותי. כן? זה אפילו בעברית של היום זה מתאים, כן? מתי אני תופס משהו? כשאני רוצה שהוא יהיה חלק ממני, מתי העניין, כמו שאומרים, זה ממש תפס אותי העניין הזה. מה זה ממש תפס אותי העניין הזה? כי אני מרגישה חלק ממנו, אני מרגישה שהוא תופס אותי.
אוקיי, ובידיעת התורה, מלבד שהשכל מלובש בחוכמת השם, הנה היא גם חוכמת השם בקרבו. אז כמו שאמרנו קודם, רעיון שאני תופסת בתניה, סתם אני נותן דוגמת תניה, אבל כל דבר בתורה, כל דבר שאני לומדת, אם אני תופסת את הדבר, הוא נשאר אצלי לתמיד. לכן אומרים שזקנים ביהדות זה דבר מאוד חיובי, כן? כי מה זה זקן? כמובן שגם בשנים, אבל זקן זה כאילו ראשי תיבות, זה קנה חוכמה. בן אדם שכל החיים שלו הקיף עניינים אלוקיים בשכל שלו, למד תורה, וזה נשאר אצלו, אז אתה מכבד את התורה שנמצאת בתוכו. וככה גם אני, ברגע שאני לומדת תורה, זה נשאר אצלי, כי אני תפסתי את הדבר, כי אני התאחדתי, כי אני התחברתי עם הדבר. ואמרנו, לא רק שאני מתחברת עם הדבר, לא רק שאני מקיפה את הדבר, כמו שאמרנו קודם, זה גם מקיף אותי. טוב, זה מילים קצת ארוכות, אבל נקרא אותם בכל זאת. ובידיעת התורה, מלבד שהשכל מלובש בחוכמת השם, הנה גם חוכמת השם בקרבו. מה שהשכל משיג ותופס ומקיף בשכלו, מה שאפשר לו לתפוס ולהשיג מידיעת התורה. כן? אז שוב, בידיעת התורה זה לא רק כמו כל שאר המצוות, שעכשיו לבשתי איזה כובע יפה, כן? לבשתי איזה כובע אלוקי וזה הכל מקיף אותי, אלא אני מקיפה את הדבר עצמו. איש כפי שכלו, רגע, איש כפי שכלו, בכוח ידיעתו והשגתו, בפשט רמז, דרש וסוד, כל אחד לפי היכולות שלו צריך ללמוד תורה. ולפי שבידיעת התורה, התורה מלובשת בנפש האדם ושכלו, ומוקפת בתוכם, לכן נקראת בשם לחם ומזון הנפש. כן? הנפש שלנו לא יכולה בלי האוכל הרוחני שלה. מה זה האוכל הרוחני שלה? זה לימוד תורה. שוב, אני לא יודע אם הרגשתם את זה פעם, יש הרבה מניעות על לימוד תורה. הרבה פעמים אני יודעת שזה הדבר הכי טוב בשבילי, ולא בא לי. המורה הזה לא מספיק, וזה לא מספיק טוב, ואני עסוקה, ובדיוק הרגע אני מכינה משהו, מיליון תירוצים. אבל ברגע שאני עושה את זה, ואני לומדת תורה, אני ממש מרגישה את הנשמה מתרחבת. אני מרגישה שזה מה שהנשמה שלי הייתה צריכה, את האוכל הרוחני הזה, לחם ומזון הנפש. כן, שיעורי בית, עוד לא סיימנו את השיעור, אבל כבר נתת לכם שיעורי בית, שכשאתם בחיי היומיום שלכם, תראו אם אתם אם הרגשתם אי פעם, או אם אתם מרגישות עכשיו, שמה שאתם לומדות, זה ממש כמו אוכל שמחיה את הגוף. כן, אתם מכירות את ההנחה הזאת, כשאתם מאוד מאוד רעבות ואכלתם, אתם כזה, אוי, איך הייתי רעבה? אז אותו דבר בלימוד תורה, כן, אני הולכת לשיעור, אני כל כך נהנית, אני מרגישה שזה מרחיב לי את הלב, וואך הייתי רעבה בדיוק, את זה הייתי צריכה ללמוד, כדי שהנשמה שלי תתרחב, כדי שאני ארגיש שאני באמת אכלתי את האוכל הנכון לי. כי כמו שהלחם הגשמי זן את הגוף, כשמכניסו בתוכו וקרבו ממש, ונהפך שם להיות דם ובשר כבשרו, ואזי יחיה ויתקיים, כך בידיעת התורה והשגתה בנפש האדם, שלומדה היטב בעיון שכלו, עד שנתפסת בשכלו ומתאחדת עמו והיו לאחדים, נעשה מזון לנפש וחיים בקרבה, מחיי החיים אין סוף ברוך הוא, המלובש בחוכמתו ותורתו שבקרבה. אז ברגע שאני אוכלת תורה, ברגע שאני לומדת תורה, זה נכנס לגוף שלי, נכנס לנשמה שלי, נהיה חלק ממני, ומה נהיה חלק ממני? הקדוש ברוך הוא בעצמו. כי מה אמרנו? הרי אמרנו בפרק ב' שיש בתוכי חלק אלוקי, נפש אלוקה ממעל ממש. אז מה הנפש הזאת רוצה? היא רוצה כל הזמן אלוקות. וברגע שאני אוכלת אלוקות, רק אז הנפש הזאת שבעה. נראה לי שסיפרתי לכם את זה פעם, שפעם הייתי מדריכה טיולים בצפת, ואני כמעט בטוחה שסיפרתי את זה, אבל הגיעה איזה תיירת יהודיה, והיא אמרה שהיא מסתובבת בכל העולם, והיא הייתה כתבת של הניו יורק טיימס בגרמניה, וכל מיני תפקידים בחול, הסתובבה, הסתובבה, הסתובבה. ואני זוכרת שאמרתי לה, אז לא הייתי הרבה שנים בתשובה,
כן, הייתי לפני זה, גדלתי בבית דתי לאומי, אבל בחב"ד הייתי רק כמה שנים, עוד הייתי ככה חמה על העניין, ואמרתי לה, את יודעת למה את מסתובבת בכל העולם? כי לכל אדם יש נר, יש נשמה אלוקית, והנפש האלוקית הזאת כל הזמן מתנוענת, ומתי היא מרגישה רגועה? רק כשהיא מתחברת לקדוש ברוך הוא, רק כשהיא לומדת דברים אלוקיים, אז היא מרגישה רגועה. זה כאילו הנפש כל הזמן רעבה. אתם מכירים את החבר'ה הצעירים, שהולכים ל... לא יודעת מה, לבלות כל הלילה, ואז תשים לחול, ואז הולכים... לא רגועים. ואתה יכול לראות חבר'ה שחוזרים בתשובה, שכאילו אכלו מזון רוחני לנפש, ועכשיו אפשר להירגע, עכשיו אפשר לנוח, כי הנפש דורשת את שלה, הנפש דורשת המזון הרוחני שלה, וממש פה אדמור הזקן אומר שזה אוכל רוחני שהוא נכנס לגוף, והוא נהיה חלק מאיתנו, כן? זה נהיה אחד איתנו, מה נהיה אחד איתנו? התורה, מה זה התורה? זה הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו מכניסים את הקדוש ברוך הוא לתוך הגוף שלנו, אנחנו נהיים אחד איתו, וזאת מעלה עצומה שוב, שיש רק בלימוד התורה, ובלימוד שאנחנו מבינים אבל מה שאנחנו לומדים. לא סתם להגיד מילים, לא לישון תוך כדי שיעור, רק שיעור שאנחנו באמת לומדים ומבינים, ובאמת לא ראיתי את זה, אבל זה אני מוסיפה גם נהנים ומתענגים, והנפש מתרחבת, ואז אנחנו מרגישים באמת אחד עם הקדוש ברוך הוא. וזה לא רק תחושה, זה אמיתי. אנחנו באמת מתאחדים עם הקדוש ברוך הוא. וזה באמת עכשיו מה שחנה ציטטה קודם. וזהו שכתוב, ותורתך בתוך מאי. איזה פסוק מקסים. התורה שלך היא כמו האוכל, היא נכנסת לי למאיים, אני מרגיש שהיא מזינה לי את הגוף, מזינה לי את הנשמה. וכמו שכתב בעץ חיים שער מ"ד פרק ג', שלבושי הנשמות בגן עדן הן המצוות, והתורה היא המזון לנשמות שעסקו בעולם הזה, בתורה לשמה. כן? אז כל דבר שאנחנו עושים פה, יש לו תוצאה בעולם הבא. הכי חשוב זה מה שאנחנו עושים פה. כי כתוב, נראה לי למדנו את זה בפרק הקודם, שבעולם הבא רק נהנים מזיו השכינה. פה זה החיבור האמיתי לקדוש ברוך הוא. אבל בעולם הבא אנחנו נהנה מהאור שאספנו פה. כן? איזשהו זיו, איזשהו הערה שאספנו פה. אז ככל שאתה לומד יותר תורה, כך יהיה לך יותר אוכל בגן עדן. וככל שאתה מקיים יותר מצוות, כך יהיה לך בגדים יוקרתיים יותר בגן עדן. אז כן, במקום לאסוף כסף, שכבר בעולם הבא אין לנו מה לעשות עם זה, כבר בעולם הזה, כן, טוב, איכשהו כן יש מה לעשות עם זה, אבל שוב, לתחושת השלמות הנפשית, למה אני אומרת לכם את זה? כי אני מאוד נזהרת על לדבר על עולם הבא, כי יש היהודים שאומרים, אכפת לי עולם הבא, עכשיו אני חי פה, אבל בחסידות מדברים המון על עולם הזה. אתה לומד תורה, אתה מרגיש את הנפש שלך מתרחבת, מקיים מצוות, לא יודעת אם אתה מרגיש במיידי, אבל באופן כללי אתה מרגיש שהתלבשת באלוקות. אז ברגע שאתה מרגיש שהתלבשת באלוקות, ואתה מוקף בקדוש ברוך הוא, אז תדע לך שיש לזה גם תוצאות טובות בעולם הבא. כן? שיהיה לך מה ללבש ויהיה לך מה לאכול, שזה שוב, לבוש רוחני ואוכל רוחני. אוקיי, וכמו שכתב בזוהר, ויקל דף רשיון, ולשמה היינו כדי לקשר נפשו להשם על ידי השגת התורה, איש כפי שכלו, כמו שכתב בפרי עץ חיים. למה צריך תורה לשמה? כי אם למדת תורה שלא לשמה, אז כאילו לא הכנסת את הקדוש ברוך הוא כמו שצריך לתוך לתוך הגוף שלי, כן? אני צריך ללמוד את התורה בגלל שהיא תורה אלוקית. ברגע שאני לומד את התורה בגלל שהיא תורה אלוקית, ואני יודע ששם אני נמצא חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא, רק אז אני מצליחה באמת להתאחד איתה. עדיין עדיף גם ללמוד תורה שלא לשמה, כי מתוך שלא לשמה, בא לשמה, כן? גם אם אני לומדת תורה ואני אומרת, מה זה השטויות האלה? זה משפיע עוד צעד, עוד דבר קטן ועוד דבר קטן. או אם אני לומד תורה ואני אומרת, זה לא הסגנון שלי. או אם אני לומדת תורה ואני אומרת, טוב, זה רעיונות נחמדים, אבל בפועל זה לא מדבר אליי. לא משנה, להמשיך ללמוד כל דבר כזה, הוא נכנס ללב, הוא נכנס לנשמה, הוא משפיע. כן, אז זה יותר בתורה לשמה שככה מתאחדים עם הקדוש ברוך הוא.
אוקיי, ואנחנו במשפטים האחרונים, כל הכבוד, החזקתם מעמד מאוד יפה, והמזון היא בחינת אור פנימי, והלבושים בחינת מקיפים. כן, דיברנו על זה כבר בפרקים הקודמים. יש אור של הקדוש ברוך הוא שמצליח לחדור לתוך העולם, ויש אור של הקדוש ברוך הוא שהוא כל כך גבוה, אנחנו לא יכולים לקלוט אותו בכלל. אז הוא נשאר מה שנקרא מקיף מלמעלה. כן, אז כשאני מבינה מה שאני לומדת בתורה, אני מכניסה את האור הזה לתוכי, אבל כשאני מקיימת מצוות, זה אור שאני לא יכולה להכניס לתוכי. שוב, זה הפוך על הפוך בחסידות תמיד. אני חושבת שאני יודעת מה, אם הקפדתי על טהרת המשפחה, ועכשיו העדי בדיקה, אני אראה לרע וזה, אז אני אומרת, טוב, עשיתי מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, לא הרגשתי איזושהי התעלות. אבל פה אומרים לנו, למה לא הרגשתי התעלות? בגלל שזה דבר כל כך גבוה, את לא מסוגלת להרגיש את ההתעלות הזאת, כן? שוב, זה לכל מי שאמרה בהתחלה שהמעשים הם יותר חשובים, אז באמת יש בהם עניין שהם יותר חשובים. אבל שוב, היתרון באוכל, במזון, בלימוד התורה, זה שזה חודר בפנימיות, שזה יכול באמת להיכנס אליי ולשנות אותי. אז שוב, המזון זה אור פנימי, והלבושים זה מקיף. ולכן אמרו רזל שתלמוד תורה שקול כנגד כל המצוות. לפי שהמצוות הן לבושים לבד, והתורה היא מזון, וגם לבוש לנפש המשכלת, שמתלבש בה בעיונה ולימודה, וכל שכן כשמוציא בפיו בדיבור, שהבל הדיבור נעשה בחינת אור מקיף, כמו שכתב בפרי עץ חיים. אז מצוות זה רק לבושים, אני מתלבש בזה, זה לא חודר בפנימיות. התורה היא גם וגם. ברגע שלמדתם תורה, הרווחתם הכל. גם הרווחתם משהו שנכנס בי בפנימיות, אני לומדת, אני מבינה, אני מתחברת, אני מתענגת, זה נכנס לי בפנימיות, אבל זה גם אור כל כך גבוה, שזה גם, זה גם הסמלה שלי, גם הסמלה וגם הבמבה, גם מה שאני מתעטפת בו מבחוץ, וגם מה שנכנס. למה? כי גם בלימוד תורה יש הרבה דברים שאני לא מבינה, כן? הרבה פעמים שאני מדברת דברי תורה ולא הבנתי מילה ממה שאמרתי, עדיין קיימתי מצווה, ועדיין זה הלבוש הגבוה הזה שעוטף ומקיף אותי. אז הייתי שאלו אותי מה המסקנה מהפרק הזה, מה המסקנה? ללמוד תורה וכמה שיותר. שוב, אנחנו נשים, יש לנו הרבה תפקידים בעולם, יש גם חשוב מאוד העניין המעשה פה בעולם, ו... כמובן שאימהות לא יחשבו, רגע, אני אסגור את המסך, כן, שאימהות לא יחשבו שאם הם כל היום ילמדו תורה ויהיו עסוקות בעניינים רוחניים שהם עשו את המהות שלהם ואת התפקיד שלהם, מאוד חשוב כמובן להיות קשור לעולם המעשה, ויש לנו תפקיד מאוד חשוב שם, וכמו שאמרתי קודם, 80% מהזמן שלי צריך להיות מוקדש לעולם המעשה, אבל יש מעלה מאוד גבוהה בלימוד התורה. כן, נכון, נכון, תכלית הבריאה זה שתהיה לו דירה בתחתונים, אבל הפרק הזה מדגיש דווקא את המעלה של לימוד התורה, ולא סתם לימוד התורה, לא להגיד הלכתי לשיעור תורה כדי לעשות וי, אלא ההשגה שלי וההבנה שלי בתורה. עכשיו, לפני שאני אשכח, ביקשה מישהי מהקבוצה, אמרה שהאחיין שלה נפצע בפיגוע שהיה בצומת תפוח, יהודה בן מילקה, אז שהשיעור הזה יהיה לרפואתו, וכמובן גם לרפואת כל הפצועים במירון, באמת שוב, כמו שפתחתי בתחילת השיעור, אין מילים באמת, אפשר להגיד כל מיני דברים, אבל באמת פשוט הלב יוצא והצער מאוד מאוד גדול על מה שקרה שם, ובאמת הקצת שאנחנו יכולים לעשות, זה ללמוד תורה לעילוי נשמתם, כמובן הם זכו לעלות השמיים במקום מאוד מאוד קדוש, ובשעה מאוד קדושה, אנחנו לא מבינים כלום מחשבונות שמיים, אבל הקצת שאנחנו יכולים לעשות זה באמת לימוד תורה ומעשים טובים לעילוי נשמתם ולרפואת הפצועים. אז באמת אם נסגור ונסכם את הפרק הזה, נגיד שוב שהעניין הוא בלימוד תורה, שלימוד התורה מתאחד ונהיה חלק מאיתנו, אנחנו תופסים את התורה, באותו רגע התורה תופסת אותנו, עד כדי כך שאנחנו לא חושבים על דברים אחרים, אנחנו לגמרי בתוך העניין, שוב, אם באמת מקשיבים ונמצאים ורוצים להיות חלק מזה,
ואז יש מעלה עצומה בתורה שהיא חודרת ונכנס פנימה, כאילו שתינו אלוקות ואכלנו אלוקות. אז שוב, לא רק הסמלה הכי אלוקית שלי, כמו שדיברנו בפרק הקודם, אלא גם הקול הכי אלוקית, כן, זה כמעט אותם אותיות, מי שפה בענייני פרסום וזה פתאום קפץ לי, כן, הקול הכי אלוקית שלי, הקורסון הכי אלוקי שלי, זה חודר בפנימיות, זה מאכיל לי את הנפש האלוקית, זה עוזר לה להיות שבעה ולהיות רגועה. אז זהו, אני אשמח להערות או דוגמאות למי שיש, מאיך הם מרגישים את זה, שאני תופס את התורה, שהתורה תופסת אותי. אם יש לכם דוגמאות, זה יכול כמובן מאוד להעשיר את השיעור, במקום שרק אני אדבר כל היום, אז אני אשמח לשמוע. כן, שוב אני אשאל, האם יש דוגמאות, מתי אני מצליחה לתפוס את התורה, ומתי אני מרגישה שאני, התורה תופסת אותי, שאני כל כך חלק מזה, שאני לא בשום מקום אחר, אני רק בתוך, בתוך העניין. טוב, כנראה שזה דברים מאוד גבוהים ורוחניים, אז אם מישהו רוצה לשתף גם אחרי השיעור, אתם מוזמנות בשמחה, ו... באמת, אנחנו סיימנו את פרק ה', כמו שאמרנו, נפש אלוקית, כבר לא יודעת כמה, חמישה, שישה שיעורים, שאנחנו מדברים רק על רוחניות, אז תהיו מוכנות נפשית בפרק הבא, אנחנו מתחילים לצלול לתוך נבחי הנפש הבאמית, יש הרבה חבדניקים שנבהלו כשהם למדו את פרק ו' וז' בתניה, זה לא פשוט להתמודד עם הנפש הבאמית לפי התניה, אבל באמת כל העניין הוא כדי להעלות אותנו לדרגות מאוד נעלות ולחיבור מאוד אמיתי ומדהים עם הקדוש ברוך הוא. אז יופי, שלום ולהתראות לכולם, שמחתי לראות אתכם, כל החברות שלנו, אפילו מי שלא פתחה, אבל עדיין השמות מרגישים כמו קהילה וכמו חלק. יופי, אז שלום ולהתראות לכולם. תודה אורלי, שיעור מקסים. תודה, תודה רבה. תודה רבה, היה באמת מרתק, תודה.